שלום. אנחנו נדבר בקצרה, בכמה נקודות ככה, בכדי להכין את עצמנו לחג הפורים, מעין מבזק קצר. כידוע, המן זה לא איזשהו סיפור היסטורי שקרה פעם. חז"ל אומרים, מי שקורא את המגילה למפרע לא יצא. כאילו זה קרה פעם, עכשיו זה לא אקטואלי. זה היסטוריה, אגדות, פולקלור. לא, אין הדברים כך. על פי פנימיות התורה, בכל שנה ושנה יורד אור, שהוא בעצם שפע, עם מסרים באותו הקשר, ממש אותו הקשר, ובאופן הכי אקטואלי. אקטואליה יהודית, זאת אומרת, הדברים מדברים אליי כאן ועכשיו. ישנו האמן שבכל דור ודור. זה אנחנו רואים ממש במוחש. כשיהודי שוכח על שליחותו כיהודי, לחיות בתור אדם שהוא יהודי לשון מודה על האמת בכל תנאי, ומפיץ את אור האמונה באמת, בפועל, במעשים, זה מצב טוב, אבל המציאות כל הזמן מזמנת לנו התמודדויות פנימיות. יש גם את הגוי אשר בקרבך. והצד ההרסני שבכל אחד מאיתנו, ששם לי רגל, יש לו דרגות שונות, וראשיתו בעצם בשורשו מדובר בממש לעומת זה. זה לעומת זה עשה אלוקים. מול הדעת דקדושה, מול המשה רבנו, המשה הפרטי שלי, שעניינו בעצם שאני מתבונן ומתמקד בנכון, בגלל שהוא נכון בפרטי פרטים, ואז הדעת שלי, המשה רבנו שבי, פותח את רגשות הלב, את המוטיבציה, את המנוע הרגשי לעשות מעשים בחיות, את השליחות שלי בחיות. מולו, ממש זה לעומת זה, יש את ההפך של הדעת של הקדושה. מעין דעת דקליפה. זאת אומרת, יש בי צד שהוא שמו עמלק. עמלק בגימטריה ספק. וכשאני מרים את ידי משה שבי, מתבונן בנכון בגלל שהוא נכון, אז מעט אור מגרש הרבה חושך. זאת אומרת, יש יתרון לקדושה, יש יתרון האור, שהוא מגרש הרבה חושך בלי להתאבק בו בכלל. אבל כשידי משה כבדים, שהדעת שלי לא ממוקדת בעיקר, והטפל תופס גובה, יש בי צד שהוא חצוף. העמלק שבתוכי, עמלק בגימטריה ספק, זה הצד שמקרר אותי בדרך. ההליכה בדרך היא מאוד מאוד קשה. אם אני למשל רוצה להיות מוזיקאי, אז צריך לזכור שהדרך היא מאוד קשה, מפני שאני רוצה להיות מוזיקאי, אבל בינתיים מאוד קשה לי. הנגינה קשה, התרגילים מעיפים, האצבעות כואבות. אני לא מרוצה מהנגינה שלי. כל נגן טוב מפריע לי, הוא נותן לי תחושה של חולשת הדעת. זאת אומרת, אני בעצם מתקרר. הצד שמקרר אותי נקרא עמלק. הוא מקרר אותי כשאני בדרך, אשר קרחה בדרך, מוריד את ההתלהבות, את ההתחברות, את המוטיבציה לעשות חיובי. בגלל שאיבדתי איתי את המיקוד במטרה, את המשה רבנו, את המושיע הפרטי שלי. זאת אומרת, מדובר בעצם שכשאני הולך בדרך, מקרר אותי הצד שנקרא עמלק, והוא אחריתו עדי עובד. הוא יודע שהסוף שלו זה אבדון. הוא ירוס אותי, אין לו את מי לנצל, אין לו ממי לנהוג כוחות. כלומר, הוא בעצם, כל חיותו בעצם זה, מזה שהוא נצמד אליי. נצמד אל יהודי שהוא דג שמן, יש לו נפש אלוקית, יש לו שליחות, יש לו תעודה של יהודי בעולם. ולכן עמלק יודע שאחריתו עדי עובד, אבל מה? הוא לא אכפת לו. הוא יודע שהוא הולך למות, הוא יודע שהוא הולך להרוס את עצמו, הוא ירוס אותי, ירוס את עצמו. לא יהיה לו, הוא הורס את מקור חיותו כשהוא הורס אותי. ובכל זאת, הוא מוכן להתאבד. הוא מוכן לעשות הכל, הוא מוכן למות, העיקר להרוג יהודי. להרוג כמה שיותר יהודים שבתוכי, זאת אומרת, מודה באמת שבתוכי. הוא עושה לי פיגועים. יש לי צד שמדי פעם עושה לי פיגועים, הוא מוכן למות, העיקר להרוג את היהודי שבי. והוא עושה לי שטויות, ועושה לי בעיות, ועושה לי קשיים, ועושה לי טעויות, ועושה לי דברים שאני חוזר מהם ממש בסחילה. וכל פעם אני שואל אותו, למה? למה אתה עושה לי את זה? למה אתה עושה לי? למה אני חוזר על אותה טעות? וכל פעם מחדש, הוא אומר לי, ככה. מה זה ככה? אי אפשר לענות כשאומרים לך ככה. מפני שזה זה לא מצד טעם ודעת, זה לא מצד שכל. זה מצד, יודע את ריבונו ומכוון למרוד בו, הוא יודע שזו האמת. זה פשוט חוצפה. אני מכיר היטב את החצוף הזה שבי. כל אחד מכיר את החצוף הזה שבתוכו. זה זרע עמלק שנזרע בכל אחד ואחד מישראל, שיש מלחמה להשם בעמלק מדור דור, בכל דור ודור. הדרך היחידה, ממש הדרך האפשרית היחידה להילחם בעמלק, זה פשוט להתעורר במסירות נפש מצד הקדושה.
זה להחליט שאני עושה לו פיגועים, פיגועים של מחשבות טובות, למעלה מטעם ודעת, בלי שכל, חצוף, בלי ויכוחים, דיבורים טובים, מעשים טובים, ממש למעלה מטעם ודעת. אי אפשר להילחם בו בשכל, כי הוא יודע את ריבונו. יכול להיות מומחה לטניה, מומחה לגמרא, מומחה לאלף ואחת דברים, ופרופסור, אבל נשאר מושחת. מה הקטע? זאת אומרת, הצד הזה שבי לא מתרשם מן האמת, הוא יודע את ריבונו ומכוון למרוד בו. צד חצוף. ומלחמה להשם בעמלק מדור דור, מה הכוונה? שלמעשה, אצלנו בנפש יש שורות, דור בארמית זה שורה, דרה זה שורה, יש שורה של עצם הנפש, של התענוג, שורה תחתונה יותר של הרצון, שורה יותר תחתונה של השכל, שורה יותר תחתונה של הרגשות, שורה יותר תחתונה של המחשבה, דיבור ומעשה, כלומר יש הילוך שפע הקדושה, בעצם אני מעין צינור שעובר דרכו שפע של כישרונות, של איכויות, של נתינת כוח, שאני צריך להביא אותם אל המימוש בתוך עולם החומר, שבשביל זה נברא החומר, להמתיק אותו, לגלות את האלוקות שבו, לתבוע צורה בתוך הסתמיות, משמעות בתוך הסתם. אז הילוך שפע הקדושה, כל תפקידו של המלאק זה לנגד להילוך שפע הקדושה. מלחמה להשם בעמלק מדור דור, הכוונה שהוא לא נותן שהרעיון יבוא אל המימוש, שהכישרון יבוא אל הביצוע בתוך היום-יום, בתוך קשיי הגשמיות והחומריות. זאת אומרת, הוא עורב ליהודי שהוא יוצא ממצרים. זאת יציאת מצרים, והרי תכליתה להגיע למתן תורה. אז הוא עורב ליהודי כשהוא בדרך, וכל פעם בפרשת דרכים, כל פעם בעניינים של התמודדות, של פסיכה על סעיפים, הוא מגיע כמו נחש, כך אומר הזוהר, והוא מקיש את היהודי, הוא לא נותן לו, הוא כאילו מטיל בו ארס של רפיון, קרירות, סתם, אין טעם. הדרך היחידה להילחם בו, זה לעורר את עניין מסירות הנפש. עניין הפורים זה שער מסירות הנפש. צריכים מסירות נפש בכל ימות השנה. אבל מפורים זה בהדגשה יתרה, זה זמן מסוגל ליורד שפע, וצריכים טיפה להתבונן בתוכן של הזמן, בכדי לחיות עם הזמן, לקחת ממנו כוחות, נתינת כוח, בהדגשה יתרה, בהתבוננות, לכל השנה כולה. בעצם פורים זה עניינו של הגורל. גורל זה עניין של למעלה מטעם ודעת. לעורר את המשה שבי, את מסירות הנפש שבי, וכך לנצח את הספק ואת הקירור שכנגד הקדושה. ברוכים תהיו.